אנחנו מתחילים בהסבר הקטן והפשוט שההבדל בין הדאבל לטריפל. אנחנו עושים את ההכנה בדאבל לאט יותר, עוצרים לקראת השבע, 8 הורדים את היד. 1, 2, 3, 5, 6, סימון, הורדה, אוקיי? ואנחנו ממשיכים בוואן. בטריפל, הספינים עצמם יותר מהירים, ההכנה יותר מהירה גם כן, ואני עוצרת לקראת הסוף של השבע, ובשמונה, שימו לב. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 5. תמיד נמשיך אחר כך לוואן כדי לתרגל את זה. עכשיו יש לנו את הברקסים שלנו, אנחנו מתחילים בקרוס בדי ועצירה. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, עצירה בבטן, ו 1, 2, ספינים, 6 ליווי, 1, 2. אתה מצא לשני את זה? לא נראה לי שזה קצת שני. אנחנו עוברים לווריאציה שלנו. אני מתחילה בקרוס בדי. אני מזכיר להישאר באחיזה צמודה ככל שניתן, באחיזה שסגורה. אני מתחיל בקרוס בדי 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. פולה עם יד למטה, לבקש. שמתי את היד על הכתף, סיבוב, סיבוב עצירה. 1, 2, 3, נעשה את זה שני. אנחנו עושים זאת. וצד שני. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. פולה, דרופ, לבקש, יד כתף, סיבוב, סיבוב, עצירה. אוקיי?